אוקיי, ערב טוב לכולם, ברוכות הנמצאות. אנחנו בראש חודש שבט, חודש טוב לכולם. שיעור יהדות והורות לפרשת בו. השם של השיעור זה למה מכות למה. לפני שאני נכנסת לשיעור עצמו, אני רוצה רק להודיע שבשבוע הבא, ביום שלישי, זה ה-15 לראשון, אנחנו נעשה שיעור לקראת ט"ו בשבט, מכיוון שט"ו בשבט יוצא שבוע אחרי זה, ביום שני, ב-21, אז יום שלישי זה כבר יהיה אחרי ט"ו בשבט. אז אנחנו בשבוע הבא נעשה שיעור לכבוד ט"ו בשבט, נביא פירות יבשים, נברך כמובן, ואני אתמקד בשיעור על אכילה רוחנית, על מה המשמעות של אכילה ביהדות. ננסה לרדת לכמה עמוק שנוכל לרדת, ונורא שמחתי, שמעתי, יו, ולך אני קושרת את זה לפרשה, ואז אני הולכת להסתכלת על הפרשה, ומה יש בפרשה בשבוע הבא? מן. מן! אז אנחנו מתחברים נהדר עם אכילה. מה? היא אומרת, יאתה. את דיברת על אכילה, אז את זה. לא, בדיוק הפוך, על איכול, אוקיי. השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת ישראל, הנך, בן רבי אברהם יצחק, רוח השם תניחו בגן עדן, תהי נשמתו צרורה בצרור החיים, עדיין יושבים עליו שבעה, הוא רק נפטר ביום אחר כך. ורפואה שלמה לחולים, אלף אלפי הבדלות, בתוך שאר חולי עמו ישראל, אילה בת איילה, תינוקות בני יעל, אורן אליהו בן אילנה, יהודה יצחק בן יעל שרה, ג'וליאט בת אסתר, רזל בת שרה, רותי בדונה, טל בן תקווה, חווה דינה איתה בת ציפור השבע, סיגלית בת יונה, ואפרים אפי בתוך שאר חולי ישראל, באמת, שיהיה לנו רק בשורות טובות. אמן, אמן. אז אנחנו עכשיו בפרשת בו, ואנחנו מתחילים את הפרשה בסימן של מספר 3. דבר ראשון, זאת הפרשה השלישית בחומש שמות. דבר שני, גם האותיות עצמן של השם של הפרשה בו, ב' וא' זה 3 בגימטריה. וגם בפרשה הזאת יש לנו את שלושת המכות האחרונות של הסרט המכות, 7 הראשונות היו בפרשה הקודמת, ועכשיו אנחנו בפרשת בו, יש לנו את 3 המכות האחרונות, הרבה חושך מכת בכורות, יש לנו את קורבן פסח, ובני ישראל יוצאים בדרכם לחצות את ים סוף, וכאן נגמרת הפרשה שהם, יאללה אודרופ יוצאים. אז היום אנחנו נשאל, בשביל מה הקדוש ברוך הוא היה צריך 10 מכות? מה הסיפור? מה, הוא לא יכול לעשות צ'יק צ'יק, לסדר שכל מצרים יתפגרו ובני ישראל ייצאו? מה הבעיה בשבילו? הבעיה בשבילו בבת אחת לעשות מכה אחת שתחסל את מצרים ואנחנו נצא? זה הרי לא בעיה בשבילו. בשביל מה 10 מכות? למה דווקא, למה דווקא? לא, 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 אנחנו שואלים את זה. זאת השאלה שלנו לשיעור. למה הוא צריך היה 10 מכות? שלום, ערב טוב, בואו תכנסו, תשבו. אנחנו מנסים להבין בשביל מה כל הסיבוב הזה של 10 מכות. אנחנו לא נתעכב על המספר עצמו, אלא רק בכלל בשביל מה צריך היה 10 מכות. אפשר היה באחת, אפשר היה בשתיים, אפשר היה בארבע. למה כל כך הרבה? בשביל מה צריך היה את כל זה? וגם איך כל זה קשור למשפטים שאנחנו נוהגים לשמוע הרבה מילדים אומרים, זה לא פייר, למה תמיד אני, למה רק הוא או למה לא הוא, ועוד פעם, זה לא פייר. כן, אנחנו שומעים את זה, ואז איך כל זה קשור לכל. אז חז"ל מלמדים אותנו שבזכות 4 דברים נגאלו בני ישראל ממצרים. וכך כתוב במדרש רבה על הפסוק משיר השירים, גן נעול אחותי קלה, גן נעול מעיין חתום. מה הכוונה? מדובר כאן על כנסת ישראל. מה זאת אומרת גן נעול? גן נעול ושמור, גן שמוגן בגדר. כנסת ישראל, באיזה אופן? אומרים ככה, רבי הונה בשם בר כפרה אמר, בזכות 4 דברים נגלו ישראל ממצרים, שלא שינו את שמם, ולא שינו את לשונם, ולא אמרו לשון הרע, ולא נמצא בהם אחד פרוץ בערווה. אלה 4 הדברים ששמרו על עם ישראל. אני מספרת לך מה כתוב במדרש רבה של שיר השירים. בזכות 4 דברים נגלו בני ישראל ממצרים, שלא שינו את שמם, ולא שינו את לבושם, ולא אמרו לשון הרע,
ולא נמצא בהם אחד פרוץ בערבה. איך אנחנו יודעים את זה? לא שינו את שמם ראובן ושמעון, לא נהיו נחתין וסלקין, ולרובן לא קוראים רופוס, ולשמעון לא קוראים יוליוס, וליוסף לא קוראים אלכסנדר. כל אחד, כל השמות נשארו שמות יהודים. ולא שינו את שמם, איך אנחנו יודעים? יש לנו לזה הוכחה בכתובים. כתוב למשל בבראשית, ויבוא הפליט ויגיד לאברהם העברי. הוא נכתב אברהם העברי כי הוא דיבר בעברית. גם בספר שמות, עכשיו אנחנו קראנו בפרשה הקודמת, אלוהי העברים נקרא אלינו, שבאים אומרים אלוהי העברים, מי זה העברים? זה העם הזה שמדבר בעברית. וגם הקדוש ברוך הוא עצמו, כי פי המדבר אליכם בלשון הקודש. זאת אומרת, העניין של לשון הקודש נשמר, לא שינו את לשונם. ולא אמרו לשון הרע, שאנחנו יודעים, שנאמר בפרשה שלנו, דבר נא באוזני העם וישאלו איש מאת רעהו, את מוצא, וזה היה הדבר מופקד אצלם 12 חודש, ולא נמצא בהם אחד שלישין על חברו. התקופה של עשרת המכות לקחה כמעט שנה. אבל להשאיל כלים מהשכנים, הקדוש ברוך הוא כבר אמר לפני שהתחילה המכה הראשונה. כן? לפני כבר המכה הראשונה הוא אמר לשאול כלים מהשכנים המצריים. אז יושב... לא, זה עוד התחיל לפני זה, קראנו, דיברנו על זה בפרשה הקודמת. גם אחר כך הוא אמר להם עוד הפעם. הוא אמר להם עוד הפעם. אז אומרים ש... זאת אומרת, אנחנו יודעים שבבתים של הישראלים, של היהודים, של העבריים, יש כלים שלא שייכים להם, ואף אחד לא הלך להלשין על שלטונות, ההוא גנב, ההוא לקח, ההוא אין לו, לא דיברו לשון הרע אחד על השני. והדבר הנוסף שהם אומרים, לא נמצא אחד מהם פרוץ בערבה, שכתוב בספר ויקרא מסופר לנו, על ויצא בן אישה ישראלית ויקוב בן האישה הישראלית. היה איזה עניין שהכתוב מספר עליו, באופן ספציפי, למה? כדי להודיע לנו שזה מקרה יוצא דופן. אם זה מקרה יוצא דופן שמישהו יצא, כן, בן אישה ישראלית הלך עם מישהי אחרת, כן, והלך עם מישהי אחרת, זאת אומרת שבעצם הם אומרים להודיע שבחן של ישראל שלא נמצא בהם אלא זו ופרסמה הכתוב. בעצם זה שהתורה מספרת לנו על המקרה הזה, זה אומר שזה היה מקרה יוצא דופן. אז מה הקדוש ברוך הוא בעצם מעביר לנו כאן איזשהו מסר? הקדוש ברוך הוא כאילו אומר, אתם לא שכחתם אותי, אני לא שוכח אתכם. יש כאן עניין של הדדיות. יש כאן נשארו פירורים, נשאר משהו שעוד אנחנו אחוזים בו. לא לגמרי שקעתם עד הסוף בטומאת מצרים. משהו נשאר מקושר, כן, משהו נשאר מקושר לקדוש ברוך הוא. לעצם היותנו עבריים, כן? אז כמה פירורים האלה שנשארו, מהם אפשר להפיח בהם רוח חיים ולהרים את כל מערכת היחסים הזאת מחדש, לבנות עליה משהו חדש. אז יש כאן איזשהו מסר שגם שאנחנו נמצאים בתוך מערכת זוגית למשל, שנדמה לנו שקלו כל הקיצים ואין אין, אין, אין תקנה לקשר הזה. לא טוב פה. לא טוב פה. צריך לחפש ולהסתכל, אולי יש כמה פירורים שכן נשארו. ואולי מהפירורים האלה אפשר, מהכמה תאים הקטנים האלה, לבנות בן אדם, לבנות דבר אחד שלם. יכול לגדול מזה עוד משהו חדש. רק אם נשאר משהו, אם יש טיפי, אם יש משהו, אם יש עניין. הרבה פעמים מגיעים אליי זוגות בשיא המריבות שלהם, תמיד. זה אף פעם לא מגיעים אליי שטוב, מגיעים שרע. ואחד הדברים שאני בדרך כלל מתקילה איתם לקראת סוף הפגישה הראשונה, זה אני שואלת, ספרו לי איך הכרתם, ואז כל הבעת הפנים השתנה. יש חיוכים ומבטים וקריצות, ופתאום נזכרים כמה טוב היה פעם, וכמה כיף היה כשהכרנו, ואיך את היית ואיך אני הייתי, והיא בעצם עוד שם היא שהכרתי, והוא שהכרתי גם עוד כאן. מתקרו דברים בדרך, אבל נשאר משהו, יש כאן עוד משהו שאפשר אותו לקחת וממנו לבנות, להפיח רוח חיים ולבנות מחדש. אבל זה לא תיאורטי. זה לא מספיק לבוא ולהגיד אני אוהבת ולא לעשות שום דבר. רק להגיד אני אוהבת, אז אהבה מהשפה לחוץ. לא עשיתי פה שום דבר בעצם. יש עניין שצריך לעשות דברים בפועל כדי להוכיח את האהבה שלי, כדי להראות את האהבה שלי, כדי להביע את האהבה שלי. אחרת מה זה עוזר לנו אם זה נשאר ברמה התיאורטית? יש עניין של לעשות, זה לא חוכמה. החוכמה היא להגיע למצב שבו אני מבטרת על משהו מעצמי,
כדי שלשני יהיה טוב יותר, והשני מוותר על משהו מעצמו כדי שלי יהיה טוב יותר. וזאת הנתינה ההדדית הזאת בתוך הקשר, שבעצם מאפשרת את, את הבנייה שלו, את ההתפתחות שלו, את האהבה. זאת אומרת, לאהוב זה רעיון, ועם רעיון לא הולכים למכולת, עם רעיון לא בונים מדינה, ועם רעיון לא בונים בית. בשביל לבנות בית, בשביל לבנות זוגיות, בשביל לבנות קשר, צריך לעשות מעשה של ממש. כתוב במדרש שמות רבה, וחל את המוצא לישראל. כשהיו במצרים, היו עובדים עבודת כוכבים, ולא היו עוזבים אותה, שנאמר בספר יחזקאל, איש את שיקוצי עיניהם לא השליחו. הם במצרים היו עסוקים בשיא התומעות של עבודה זרה, בשיקוצים ממש. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, כל זמן שישראל עובדים לאלוהי מצרים, לא יגאלו לך, ואמור להן שיניחו מעשיהן הרעים ולכפור בעבודת כוכבים. וזה מה שכתוב בפרשה שלנו, משחו וקחו לכם צאן ושחטו ועשו את הפסח. מה זאת אומרת? משחו וקחו לכם, משחו ידיכם מעבודת הכוכבים. קחו לכם צאן ושחטו, זה את האלוהים של מצרים, זה לכפור באלוהים של מצרים. ועשו את הפסח, שבזה שאתם תעשו את זה, הקדוש ברוך הוא יעשה לכם את הפסח. הקדוש ברוך הוא יפסח עליכם. זאת אומרת, יש לנו את הניצוצות, את הפירורים שיחזיקו את הקשר, את הארבעה דברים שכתובים במדרש הזה, יש מדרשים שכתובים דברים אחרים, לא שינו את לבושם, לא שינו את שמם, אבל זה די דומה. יש כמה פירורים שמחזיקים, שעוד, זה כמו חוט כזה, שהשן עוד תלויה על חוט, זה עוד תלוי, עוד אפשר איכשהו להציל את הסיפור. ועשייה בפועל של משהו, של להראות שאני נותנת מעצמי משהו, יוצאת מאזור הנוחות שלי, בשביל לטובת הקשר הזה. במקרה של בני ישראל זה היה להפסיק לעשות עבודה זרה, לקחת את האלוהים של מצרים ואותו להקריב קורבן. זה היה המעשה שבני ישראל התבקשו לעשות כדי להוכיח לקדוש ברוך הוא שאנחנו מחוברים. ובעצם בזה, ביציאת מצרים, מצרים עצמה, הקדוש מראה להם ניסים. אנחנו יודעים שמה שראתה שפחה על ים סוף, לא ראה אפילו הנביא יחזקאל, שראה את כל מעשי המרכבה. הניסים שנראו, שהתרחשו לאורך כל השנה הזאת של המכות, ואחר כך ביציאת מצרים ובמדבר, זה ניסים לא נורמליים, לא היה, מאז לא היה עוד דבר כזה. שנה, כן. כל מכה הייתה שבוע, ואחר כך שלושה שבועות של להשתכנע ולשכנע את פרעו ומשה חילופי דברים, עד שהוא הנחית עליו את המכה הבאה. אז כן, זה לקח שנה. אז אנחנו יודעים שניסים מתרחשים בעולם שלנו. גם היום, דיברנו על זה כבר הרבה, על ניסים שיש ניסים של חנוכה, ויש ניסים של פורים, יש ניסים גלויים, יש ניסים שהם מוסתרים יותר. אבל אנחנו יודעים בוודאות, ואנחנו גם מבינים ממה שאנחנו לומדים עכשיו, זה שחייבת להיות לנס הזה התחלה פה. אנחנו צריכים לעשות משהו כדי שזה יתרחש. זה לא יגיע סתם ככה בחינם. בוא נעשה, הקדוש ברוך הוא יעשה הוקוס פוקוס ויהיה משהו. אלא יש עניין שאנחנו צריכים לעשות כאן איזושהי פעולה, כדי שהשפע הזה ירד עלינו מלמעלה. העשייה הייתה, גם עשר המכות האלה היו בעצם עשייה. זה פעולות ממשיות, זה לא רעיון, זה לא דיבור, זה עשייה של ממש. יש ספר מאוד מעניין שנקרא אור יחזקאל. זה שיחות שנאספו על ידי תלמידים של המשגיח, הרב יחזקאל לוינשטיין. הוא היה משגיח הרוחני של ישיבת מיר, וגם בפוניבט, הוא היה משגיח רוחני. יש לו ספרי מוסר מאוד מעניינים ומאוד טובים. אז כתוב על בקריחה בפנים, שיחות מפי מורנו, אשר השמיע לרבים ללמדם אורחות חיים למעלה, להשכיל בחוכמת היראה והמוסר. נורא יפה. אז יש חמישה כרכים לקובץ של השיחות האלה, והקטע כמה קטעים שנלמד היום מהספר הזה, לקוחים מהחלק השלישי, שהוא שיחות אמונה. כתוב בתחילת הספר, קבוצת מאמרים ושיחות, שנאמרו ברומם בשנים תשכב, כאילו עד ששת הימים בערך,
בישיבת פונוביש, ביסודות תורת האמונה, והם נעתקו מסרטי הקלטה על ידי שני רבנים, הרב ראובן גינזבורג והרב דניאל גינזבורג. וזה בשנת תשמג בבני ברק. אז הוא כותב לנו על כל הפרשיות שקשורות ליציאת מצרים, הוא מדבר עליהם, והוא אומר שכל זה בא ללמד אותנו ולהורות לנו כל מיני דברים באמונה ובעבודת השם שלנו. אז הפרשה שלנו מתחילה בפסוק, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, למען שיתי אותתי אלה בקרבו, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים. מה הוא אומר הקדוש ברוך הוא למשה? לך לפרעה. דיברנו על זה בשנה שעברה. דיברנו על זה בשנה שעברה, ואנחנו לא נתעכב על זה היום. לא נתעכב על זה היום, כי זה שיעור שלם רק על הבוא הזה. בקיצור, אחד ההסברים של הבוא, זה אני בא איתך ביחד, זה בוא נלך ביחד. יש אבל עוד פירושים לזה. אבל אחד הפירושים היותר מקולים זה בוא יאללה, הולכים ביחד. אני בא איתך, אתה לא לבד. אז בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו. זאת אומרת, אנחנו חייבים ללכת לנג'ס לו, כי אנחנו יודעים שהוא מתקשה לוותר לנו כאן, כי אני עושה כאן איזושהי עבודה. אבל הסיבה שאני מכביד את לב פרעה, והסיבה שאני גורם לזה שאנחנו נצטרך שוב לתת לו מכה, ושוב לתת לו מכה, ושוב לתת לו מכה, למען שיתי אותתי אלה בקרבו, כל זה בשביל מה? למען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים. אני משאיר לכם כאן מורשת, אני משאיר לכם כאן היסטוריה, אני משאיר לכם כאן הוכחה של ראייה בעיניים של קיומו של הקדוש ברוך הוא, שאמורה לעבור במסורת במסורה מדור אל דור בשבילנו. למען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים. Okay? יש כאן עניין מוחשי של דברים שהתרחשו במצרים, שהקדוש ברוך הוא מראה את עצמו בצורה ניסית, את הכוח שלו, את השליטה שלו על כל איתני הטבע, מהמים ועד חיים עצמם, מהמים שמתחיל אדם עד מכת בחורות שזה החיים עצמם, הוא מראה את הכוח שלו, כל זה בשביל מה? כדי שיהיה לנו לאורך הדורות מה לספר לילדים, בשביל להראות להם שהדבר הזה אכן קיים. כי אנחנו יודעים שאחר כך בהמשך אנחנו למדנו כבר, שהוא אומר להם, ואנוכי הסתר אסתיר פניי ביום ההוא. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא הולך להיות מוסתר מאחורי שתי הסתרות, לא יהיה לנו אותו פה גלוי בעולם הזה כמו שהוא היה קודם, בניסים, ניסי ניסים האלה. אז יש לנו מה לספר, משהו שמיליוני איש ראו וחוו במו עיניהם. ואת כל זה אנחנו לומדים מיציאת מצרים, מעניין של מחוש הראייה. וגם הוא אומר, לגבי הכתוב, ואת אותותיי ששמתי בהם וידעתם כי אני השם, שעל ידי האותות האלה וכל העונשים שעשה השם במצרים, אפשר לדעת שאני השם, ושכל העונשים של מצרים היו בעניין של מידה כנגד מידה. לא היה כאן סתם קפריזה של אנחנו נעשה דם פה וצפרדיה וכינים. יש עניין לכל מכה ומכה, למה דווקא המכה הזאת הגיעה. ומה הוא אומר, מה הוא מסביר לנו כאן? שזה עניין של מידה למידה, מידה כמידה. הפרעה עשה ככה, אז אני החזרתי לו ככה. הוא עשה ככה, אז אני החזרתי לו ככה. אז בוא נראה. ושבעצם מגיעים למצב כזה שמבינים שפרעה במו ידיו הביא על עצמו את העונשים האלה. בגלל שהוא עשה א', הוא קיבל ב', אם הוא לא היה עשה א', הוא לא היה מקבל ב', אבל הוא גם קיבל את זה מידה כנגד מידה. כמו שאמר יתרו, אחר כך יתרו שמגיע לנו בפרשה עוד שבועיים, ואומר, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוקים, כי בדבר אשר זדו עליהם, באופן שבו הם עשו לכם דבר רע, הם הזידו לכם, באופן הזה קיבלו בדיוק בחזרה. לפי זה הוא הבין יתרו, כי הקדוש ברוך הוא גדול מכל דבר אחר. ואנחנו יודעים על יתרו, אנחנו נלמד עליו, בעזרת השם, שהוא היה כהן מדיין, הוא היה איש גדול וכהן חשוב, ואיש דת, לא יהודי, אבל איש דת גדול מאוד.
אז אם הוא הגיע למסקנה הזאת, היא הלכת כמה וכמה כולם, שמצרים ופרעה נענשו בדיוק, בדיוק, אבל בדיוק, אחד לאחד, לפי מה שהם הראו לבני ישראל. אז אנחנו לומדים את זה מהמדרשים של מצרים, שאנחנו רואים במדרש עשר המכות כולם נגד מידה כנגד מידה, למה הוא הביא להם את הדם, כתוב במדרש, מפני שלא היו מניחים לבנות ישראל לטבול ולהיטהר. הנה מכת דם. ולמה צפרדע? מפני שהיו משתעבדים בישראל ואומרים להם, הביאו לנו שקצים ורמסים. היו מבקשים מבני ישראל להתעסק לאסוף רמסים ושקצים ורמסים מהבוץ, להביא אותם למצרים. התעללתם בנו בזה, הנה בבקשה, קיבלתם גם מהבוץ את כל הצפרדעים. קינים למה? שהיו עושים את ישראל מכבדי שווקים וחוצים. קינים מאיפה מגיעות? מהחול. קרציות, קינים, שהיה לוקל כלבים, יודע, זה מגיע הכל מהחול. המצרים שהכריחו את בני ישראל לטייל בשווקים ובחוצות, בחול, ללכת הרבה בתוך החול, קיבלו בחול. שמתם את בני ישראל בחול, קיבלתם בחול. ערב למה הביא עליהם? וכו. הוא אומר שצריך, עיין שם לשון המדרש, כאילו צריכים ללכת למדרש לקרוא את כל השאר, לא ניכנס לזה, אבל יש לכל מכה ומכה יש עניין. בחורות אנחנו יודעים למה, זה ברור, כי הוא רצה כל הבן הילוד היהורת השליחו, אז הוא קיבל את זה בחזרה. וגם כתוב בחזל, בשמות רבה, שפרעה אמר לקדוש ברוך הוא שהוא לא יוכל להניש אותו במים. שהוא לא יוכל, לא יהיה לקוח לעשות את זה לאלוהים שלכם. זה במדרש. אז דווקא הוא קיבל לטבוע בים. לא תוכל להניש, קיבל לטבוע בים. ועוד דבר שכתוב לנו גם כן, קראנו בפרשה הקודמת, או אחת לפני, שכשמשה הגיע בפעם הראשונה לפרעה, פרעה אמר לו, מי זה הקדוש ברוך הוא שאני אשמע בקולו? עכשיו, מי בגימטריה זה 50, ולכן לקו המצרים על הים 50 מלכות, כנגד המי הזה. עכשיו אנחנו שנקרא בהגדה נדע, נכון? אז אנחנו מבינים שאין כאן שום דבר מיותר ושום דבר נעלם, הכל מאוד ברור, הכל מאוד מחושב, הכל עונש לפי מידת החטא שלו, הכל מידה לפי מידה, וכל זה מהטעם שמעשי האדם עצמם הם אלה שגורמים הוא לא לקבל טוב או רע. זה המעשה של עצמו. זה אנחנו לומדים מפה. כתוב על 50 מכות, כתוב בקריאת ים סוף בשירת הים, שבוע הבא, בשירת הים, שהרשעים נענשו כקש והצדיקים כעופרת והבינונים כאבן. מה זה אומר? בשירת הים כתוב, צללו כעופרת במים אדירים, כתוב גם, ירדו במצילות כמו אבן, וגם, תשלח ארוניך יוכלמו כקש. אז מה הוא אומר? הצדיקים מהמצרים קיבלו מוות קל, הם צללו כעופרת במים עמוקים, לא סבלו הרבה. הבינוניים ירדו כאבן, אבן גם יורדת, אבל לא מהר כמו עופרת. הרשעים כקש, קש כמה זמן לוקח לו עד שהוא תובע, ווי, אז זה מה שהם קיבלו. אז אנחנו למדנו בעבר, אבל זה המקום עוד הפעם לחזור על העניין של מעשי האדם, אלה שקובעים מה שקובע. אנחנו יודעים, כתוב במסכת אבות, בפרקי אבות, הכל כתוב והרשות נתונה. מה זה אומר? איך זה מתקשר אלינו? כל מה שקורה בעולם הזה מתרחש בהשגחת פרטית. אנחנו כבר למדנו את זה, עכשיו צריכים להתאמן בלראות את זה. ככל שרואים את זה יותר, מרגישים יותר במוחש את הקרבה של הקדוש ברוך הוא. אז לכאורה, אם יש כאן השגחה פרטית, אז יבוא מישהו ויגיד, אז אין זכות בחירה. אז איך אפשר להגיד שאם הכל כתוב, אז איך הרשות נתונה? איך זה מסתדר? שני הדברים האלה הם כביכול סותרים אחד את השני. אז בפועל ההסבר הוא שגם זה לא הסבר סופי, אבל ההסבר הוא כזה שהבחירה שלנו נתונה ממגוון מוגבל. זאת אומרת, אנחנו בוחרים אבל ממה שניתן לנו. זה כמו שאנחנו יכולים להגיד לילד, מה אתה רוצה לאכול? יש חביתה או פיצה או לאוח. אז הבחירה שלו,
נכון? אבל אני נתתי לו את המבחר. זה משהו כזה, זה מין הבנה כזאת. או בר סלטים, שולחים לבחור סלטים, בבר סלטים. אז כל אחד יכול לעשות לו איזה צלחת שהוא רוצה, אבל רק ממה שיש שם. אני לא יכולה להכנס למטבח ולהגיד, אפשר לקבל לבות ארטישוק? לא, אין. אין. אז את האוקסימורון הזה של איך זה הכל כתוב והרשות נתונה, אנחנו יכולים גם להסביר בהכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אז יש משהו אחד שהבחירה שלנו בו היא חופשית לחלוטין, וזה לבחור האם להאמין או לא להאמין בקדוש ברוך הוא. כל השאר המגוון מוגבל לנו. בעניין הזה זה פתוח. זה נתון בידיו של כל אחד ואחד. אם אנחנו יכולים לקחת את זה ולתרגם את זה לחיים שלנו, אז למשל, נגיד כתוב לי, מכתוב לי מראש היום שאני אשם מישהו יחתוך אותי בכביש. אבל איך אני אגיב לזה? זה כבר בחירה שלי. אני יכולה להרביץ כללה, ואני יכולה גם להגיד לו, תפדל, כנס, נשמה. בכבוד. שאפשר לשנות, היהודים יכולים לשנות המזל שלהם, זה לא משהו שהוא... לא, אומרים שיהודים הם מעל המזל. האמרה הזאת של אין מזל לישראל... אני אומר שאם בן אדם עושה מעשה טוב, אז הוא יכול לשנות המזל שלו. לא. זה לא עובד ככה, כי אחרת אנחנו יכולים לבטל את ספר איוב. אז איך צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? זה לא עובד ככה, אחד לאחד. בוא נרד מזה. מה שכתוב זה שאין מזל לישראל. אז בסדר, אז תביא אותו ונדבר על זה אחר כך. נדבר על זה אחר כך. מה שכתוב זה אין מזל לישראל, והכוונה זה שישראל הם מעל המזל. והיהודי יכול לשנות את המזל שלו בתפילה. זה מה שיהודי. לא רק בתפילה, גם במעשים טובים. אוקיי, אז בוא אנחנו נעבור לזה הלאה. אז אנחנו מדברים על זה שבעצם אנחנו, הבן אדם כאן צריך לעשות איזושהי השתדלות שלו כאן למטה כדי לשנות שם למעלה. נכון? אם הכל כתוב והכל נמצא ויש לנו כאן בופה, אז איך אנחנו בעצם מזיזים את הדברים שמתרחשים למעלה? אז במסכת ברכות כתוב, בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. מה זאת אומרת? באופן שבו אני מתכווננת, באופן שבו אני רוצה שהדברים ילכו, לשם פותחים לי את הדרך, שם סוללים לי את הדרך. עכשיו זה יכול להיות נכון גם לגבי אנשים שעושים דברים טובים, זה יכול להיות נכון גם לגבי אנשים שעושים דברים רעים. בן אדם שבוחר בדרך הרעה, אם זאת הדרך שבחרת בה, יסללו לך אותה. אתה רוצה להיות פושע, תפדל. זה לא שמוכתב מלמעלה מה תבחר, אם תבחר להיות טוב או רע. הבחירה היא שלנו תמיד אם להיות טוב או רע. אבל ברגע שהבחירה נעשית, אז הדרך נסללת. ואתם יכולים גם לראות, רואים את זה גם, שכשהם מתחילים לעשות משהו, פתאום יש שליחים טובים שמגיעים לדרך, ואנשים טובים שמגיעים בדרך, ודברים שמתרחשים שמאפשרים לנו להזיז ולגדול באותו כיוון עוד ועוד. כתוב גם, פיתחו לי כחודה של מחט ואני אפתח לכם כפיתחו של עולם. מה זה אומר? הרי עוד הפעם אותו רעיון, אבל משהו צריך להתחיל מפה. אם אני מתחילה לפתוח פתח קטן כמו הקוף של המחט, שהיום אני אפילו לא, אין, אני צריכה להשחיל, מישהו מוכן להשחיל לי? לא רואה. לא רואה את החום כבר. לא רואה. אז אם פותחים אפילו פתח כזה שאנחנו לא מצליחים לראות אותו אפילו, כן? אז הקדוש ברוך אומר, אתם תפתחו לי כזה, אני בתמורה פותח לכם אולם שלם. כל מה שאנחנו צריכים מפה זה רק להתחיל, להניע. תיקחו את הקורבן פסח, תמשכו את הידיים שלכם מעבודת כוכבים, תשחטו את האלוהים של המצרים, ואני מוציא אתכם ממצרים. אתם עושים כמעט כלום, אני קורא לכם את הים. אני לוקח אתכם לארץ ישראל. אתם עושים כלום. אבל את ההסבר הכי יפה כבר סיפרתי לכם עליו, אני אספר לכם אותו עוד פעם כי אני אוהבת אותו נורא. שמעתי מהרב יובל הכהן אשרוב את הרעיון שהוא מדבר גם כן על פרקי אבות שכתוב דמה למעלה ממך. אז אנחנו יודעים מה זה דמה למעלה ממך. תדע שמעליך יש קדוש ברוך הוא. אתה לא לבד פה בעולם. אבל הוא אומר שאפשר גם לקרוא את זה בהתאמה אחרת. במקום דמה למעלה ממך, דם. מה למעלה? ממך.
אומרת שכל מה שמגיע מלמעלה מתחיל ממך. הכל מתחיל ממך. הכל מתחיל מפה. צריכה להיות איזושהי, צריכה להיות איזושהי עשייה כאן כדי להביא משהו שיקרה, יקרה מלמעלה. אז אנחנו רואים שאצל הקדוש ברוך הוא יש עניין של מידה כנגד מידה, ואנחנו מבינים מזה, כן, שזה שיעור בשבילנו, גם בזוגיות, גם בהורות, גם בחיים בכלל, שהעונש והגמול אמורים להתאים למעשה. זה לא קפריזי. אנחנו רואים את זה כאן לאורך כל הפרשה. זה לא איזה קפריזה של הקדוש ברוך הוא. לא הכנת שיעורים, המורה התלוננה, לוקח לך את הטלפון לשבוע. מה הקשר? איך זה יעזור לשפר? לא, לא, זה לא מתאים. לא, יש קשר. לא, אין קשר. בשיעורים, הם יושבים על הטלפון. אז אוקיי, אז אולי צריכים להגביל, אולי צריכים להגביל את השימוש בטלפון. אבל איך זה עוזר, איך זה עוזר להשפיל, להשפיל ילדה ולהגיד לה, אני יותר חזק ממך, אז אני לוקח לך את הטלפון שלך. איך זה יעזור להיות תלמידה יותר טובה? יהיה לו יותר זמן לשבת ולהשקיע. לא, יהיה לו יותר זמן לכעוס. נכון. שתיחס עד 100 מותק, זה העבודה שלה, בגלל שאתה ימח לך ללימודים, זה העבודה שלה. אני לא חושב, זה לא עונש אם זה ידוע מראש. אם מראש הילדה יודעת שמי, אבל אני לא מדברת על שלך, אני מדברת בכלל. אם למשל, יש חוזה מראש, אם יש חוזה מראש, שאנחנו נותנים לך טלפון, בתנאי שזה לא יפגע בלימודים, אז מתאים שאם הלימודים נפגעים, לוקחים את הטלפון. אבל אם אין כזה חוזה, אם אין כזה חוזה, אז זה שרירותי. בסדר? אז אפשר לאבא. לאבא. אז לאבא. אבל אחרת זה שרירותי, זה כוחני. אז מה הוכחת בזה? או הוכחת בזה? שאתה אבא חזק, שאת אמא חזקה, יופי. מה עשינו בזה? איך זה בדיוק ישפר את היחסים בבית? איך זה יגרום לילד או לילדה להיות תלמידים טובים יותר? לא. כל מה שזה יגרום להם זה ריזנטמנט לאבא ולאמא שלהם, ולא לרצות, דווקא לא לרצות ללמוד. זה לא הכיוון הנכון. חייב שיהיה קשר בין המעשה לעונש. חייב. אם יש חוזה, אם יש חוזה זה משהו אחר. אם זה מראש, אם זה ידוע מראש, אם זה ידוע מראש, אז זה סיפור אחר. אז אנחנו כבר בסיפור אחר. כי יש כאן הסכמה, נעשתה הסכמה, הסכמה היא כזאת, אנחנו קונים טלפון בתנאי שזה לא יפגע בלימודים. את מסכימה? מסכימה. זהו, יש חוזה. שיש 90 ו-100. נכון? מי אכפת לטלפון? איזה מין טקסט? לנו לא היה בעצם. לנו היה ביפר, בקושי עבד. היו חמש אבנים בחוץ. אבל אנחנו רואים, אנחנו רואים שאצל הקדוש ברוך הוא יש לא רק מידה כנגד מידה, ועונשים או גמולים שמתאימים למעשה, יש לו גם מה שנקרא בשפה המקצועית תוצאות טבעיות. כאילו לפעמים הוא לא עושה כלום, זה פשוט אתם עושים, אז זה מה שקורה. נרדמת? אז לא הגעת למבחן. אז כאילו קצת אנחנו... לא הכנת שיעורים? אז קיבלת הערה מהמורה. קצת נאמר שכאילו אנחנו קצת האלוהים של עצמנו. כי אם כאילו אנחנו עושים, אז נפתח. לטוב לרע נפתח. אז אנחנו הקובעים. אנחנו שותפים. אנחנו שותפים. ויש לנו יכולת, הרי הוא כתוב. כתוב הרמח"ל. הרמח"ל כותב במסילת ישרים שראוי שהאדם ידמה לקונו. מה זאת אומרת? שהמטרה של האדם שלנו בעולם הזה להידמות לקדוש ברוך הוא. בכל מיני דברים, במידות שלו. אבל אחד מהדברים של הקדוש ברוך הוא זה היכולת שלו לברוא. אז גם אנחנו, כבתור בני אדם, יש לנו את היכולת במסגרת המצומצמת שלנו גם כן לברוא. לברוא את עולמנו, לברוא בני אדם, אנחנו יוצרים בשותפים הקדוש ברוך הוא. גם זה, גם הסיפור חיינו, רקמת חיינו, אנחנו יוצרים, בוראים ביחד עם הקדוש ברוך הוא, אבל גם זה ניתן לנו. גם זה ניתן לנו. אז אחד מהדברים שאנחנו קוראים, זה, האמת היא, זה לא בדיוק בפרשה שלנו, זה שני פסוקים אחר כך. שני פסוקים אחר כך. כתוב, ויסב אלוקים את העם דרך המדבר, ים סוף, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. מה זה אומר? מה אומר הפסוק הזה? אבן עזרא אומר לנו,
וטעם ויסב, כאילו, סובב אותם, הולך אותם על דרך הסיבוב, מהדרך הרחוקה הוא לקח אותם. יכלו הרי ללכת דוח לישראל, היה לוקח להם 3-4 ימים. הרי יעקב ובני ישראל עלו, ירדו ברעד, נכנסו, יצאו, צ'יק צ'ק, הם לא 40 שנה לקח להם כל פעם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח אותם בסיבוב, בדרך הארוכה הוא לקח אותם. רש"י אומר, מה זה בחמושים? ויסב אלוקים את העם דרך המדבר, ים סוף, כאילו לקח אותם בסיבוב, בדרך הארוכה, דרך המדבר לים סוף, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. מה זה חמושים? רש"י אומר, אין חמושים אלא מזוינים, כאילו כלי נשק. אתם תעברו חמושים. ודבר אחר מספר לנו רש"י על חמושים מחומשים, מהמילה מחומש, אחד מחמישה יצאו מארץ מצרים. לא כולם יצאו ממצרים, רק חמישית מבני ישראל עברו את ים סוף. כל השאר נשארו לישון במצרים במכת חושך. מדרשים, אני לא יודעת להגיד לך כרגע, כי לא רשמתי. כולם. אני ארשום לעצמי ואני אחפש לך את המדרש המדויק. אוקיי? בלי נדר. אז רק חמישית שצריך. כן, בלי נדר. אוקיי. עכשיו אנחנו מבינים את כל השבטים האלה, יושבים באפריקה ומגלים. יכול להיות. ומגלים אותם. יכול להיות. אז אנחנו אומרים שהוא אומר, מחומשים אחד מחמישה יצאו וארבעת החלקים מתו בשלושת ימי אפלה. זה העונש, זה תוצאה טבעית. אין כאן עונש. בחרתם להישאר. בחרתם להישאר לישון. אז שנמתו גם. כן, אבל... בסדר. אז אנחנו אומרים, כאילו, תתעוררו, מה קרה לכם? יוצאים מצרים, מה אתם ישנים? קומו. תתעוררו. אנחנו מבינים גם שמי שישן מפספס. צריכים להיזהר, לא לישון. צריכים לפתוח את העיניים. כן, you snooze, you lose, בדיוק, בדיוק. אחלה. אז אנחנו אומרים, אנחנו לא מדברים פה על עונש, אין כאן עניין של עונש, יש כאן עניין של תוצאה מבחירה. לא, תוצאה טבעית, זה פשוט התרחש. זה מה שקרה, נשארת, זה מה שקרה. אז בעצם אומרים, אל תפנה אצבע מאשימה, תפסיק להפנות אצבע מאשימה למישהו אחר. אם אתה ישן, אתה מפסיד. מי שלא קם ולא עושה מה שצריך לעשות, מפסיד. שבכלל, למדתי לא מזמן, שמי שמפנה אצבע מאשימה, יש שלוש אצבעות שמופנות כלפיו. הבללה. מה זה? מי אמר לך את זה? אז אנחנו אומרים, ישנים חושך, במכת חושך, אולי הכוונה כאן לא ממש לשינה, אולי הכוונה לעיניים עצומות, אולי הכוונה לאי ראייה. החושך יכול להיות חושך מסביבי, אבל החושך גם יכול להיות פנימי, נפשי. שאני פשוט לא רואה מה שאני אמורה לראות. אני, יש לי רק דברים בבית, והם יש להם חושך רציני. והם פותחים את המקרר, איפה המיונז? אם הוא עומד מאחורי התחינה, לא רואים אותו. כאילו, לא רואים, הוא חייב לעמוד. יש להם... אני פה. זה כמו הסוסים, מה שם עליהם? אם אני לא רואה, זה לא קיים. איננו. צודקת. כתוב בנשמת כל חי שאנחנו נתעלים בשבת, והשם ער, הנה לא ינום ולא ישן, המעורר ישנים והמקיץ נרדמים, המסיח חלמים והמתיר אסורים. גם להיות מסוגלים לא לישון, גם להיות מסוגלים לראות בתוך חושך, זה מתנה של הקדוש ברוך הוא, זה חסד של הקדוש ברוך הוא. להיות מסוגלת לפתוח את העיניים ולראות את מה שנמצא מול האף שלי, זה חסד של הקדוש ברוך הוא, זה לא מובן מאליו. לראות משהו שלא בהכרח רואים. כמה פעמים זה כאן, לא שמתי לב, לא שמתי לב, במיוחד איפה המשקפיים, זה תמיד. איפה המשקפיים? הם עלייך. אוקיי. לראות את האמת. לראות את האמת. לא תמיד את... לפעמים אנחנו לא יודעות אפילו באיזשהו מקום של צרה, במקום של קושי, שההצלה בדלת, איש כבר שם,
רק לפתוח את העיניים ולהסתכל. לפעמים שקועים כל כך בתוך כאב או בתוך הקושי, שלא רואים שזה כבר פה. תפתחי את העיניים, תסתכלי. תקני סמלת הריון, התינוק יגיע, נכון? תקבעי, תקני אולם, תקבעי תאריך לחתונה, יגיע חתן, נשמח חתני, כן? יש סגולה, יש סגולה ידועה לקנות תלית, לקנות תלית לבעל כסגולה לזיווג. לנשים גם כן. כן, יש סגולה. גילי, תקני תליתות, יאללה. לא היא, לא היא, לא היא. אז האם מה לקנות? מי ש... you snooze you lose, נשמה. הם לא הבינו מי לקנות לתלית, הם לא הבינו. אני אמרתי שלפעמים יש עניין של לעשות סגולה, של לעשות כדי שזה יגיע. כמו בסרט ישמח חתני שהיא קבעה מועד והזמינה אולם והגיע חתן, אז יש סגולה על אמת לקנות תלית לחתן. שעוד אין. מראה על ביטחון באשר. כן. גם יש אחת בכותל, מהנשים של הכותל, שתמיד אומרת לנשים שרוצות פרי בטן, לקנות סמלת הריון. הקלה. הקלה בפוטנציה. הקלה להטיל. האמא שלה לא יכולה ללחץ את זה ממה שהיא רוצה. האמא יכולה להתפלל. האמא יכולה להתפלל. סגולה לשלום בית שואלים פה. סליחה? בכלל יש סגולה לשלום בית. אני לא יודעת, הסגולות לשלום בית. מה, בעצם? תגמי, סתק של שום, אני יודעת. אוקיי, אז אנחנו שואלים, האם הבן אדם בחושך, הבן אדם חשוך, או שהסביבה חשוכה? איפה החושך פה? זה תלוי מאיפה מסתכלים על זה. אולי, באמת, אולי החושך במצרים לא היה באמת חושך, אולי החשיכה הייתה פנימית, אולי יחשיכו להם את העיניים. אז האם אנחנו באמת יכולות לסמוך על מראה עיניים? אם יש דברים שנמצאים לנו מתחת לאף ואנחנו לא רואים, ודברים מתרחשים והם תכף מגיעים ואנחנו לא רואים אותם, אז האם אנחנו באמת יכולים לסמוך על מראה עיניים? התשובה היא כמובן שלא, אבל בואי נמשיך ללמוד מהספר היפה הזה. הרי של... הרי נשים וגברים לא רואים אותו דבר גם ככה. נכון. לא, אז... זה... אז בוא נראה. הוא כותב בקטע על כותרת שלו, זה דרכי שמיים. הוא כותב, כי לא מחשבותיי, כתוב בישעיהו, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, ולא דרככם דרכי, נאום השם. כי גבהו שמיים מארץ, כן גבהו דרכי מדרככם, ומחשבותיי ממחשבותכם. הנביא ישעיהו בעצם אומר לנו לגבי הקדוש ברוך הוא, שההתנהלות של הקדוש ברוך הוא, כל מה שהוא עושה, רחוק מההשגה שלנו, רחוק מהתפיסה שלנו, כי זה פשוט לא נמצא באותו פליין, זה לא נמצא באותו מישור, אנחנו לא נמצאים על אותה פלנטה. הוא בשמיים ואנחנו בארץ. אז אין לנו בכלל יכולת להבין, זה מה שמנסה הנביא ישעיהו להגיד לנו, המרחק בין מה שבן אדם מסוגל לתפוס לבין מה שבאמת מתרחש במחשבות, אם אפשר להגיד, של הקדוש ברוך הוא עצום, אנחנו לא יכולים לגשר על המרחק הזה. אז בגלל זה יש גם הרבה אנשים שלא יכולים להאמין. נכון. כי זה לא... זה לא מוחשי. נכון, נכון, נכון. כי אם אנחנו קובעים ואנחנו עושים ואנחנו עושה... אז אני ועוצם ידי, אז אני וכוחי ועוצם ידי, אבל בגלל זה אנחנו צריכים להסתכל כל הזמן, לחפש, דמי למעלה, אבל לחפש את ההשגחה הפרטית של הקדוש ברוך הוא, לראות איך יש את השיתוף פעולה הזה של בין מה אני מבקשת, מה אני רוצה, כן, פיתחו לי כחודה של מחד, ואיך הקדוש ברוך הוא מצטרף אליי, ופסולה לי את הדרך. זה מגיע לאיזשהו שלב, שאת אומרת, אי אפשר לא לראות את זה. באיזשהו שלב אי אפשר לא לראות את זה. בהתחלה שנים הייתי מתחננת, בוכה. אני רוצה לראות, אני רוצה לראות, אני רוצה לראות, אני רוצה לראות. היא אומרת לי, ריקי, תפסיק לבלבל את המוח, אין דברים כאלה. אין דבר כזה, אין. אני רוצה לראות, רוצה לראות, רוצה לראות, ברוך השם רואה. באמת, רואה, במוחש לגמרי. מה, בלי משקפיים? הוא אומר ככה, התבונן הכל אחד ואחד במהלך חייו ויראה כמה הוא רחוק מהכרת היסוד הזאת. כן? האדם יראה לעיניים, כתוב, ורוצה כי אף דרכי השמיים יהיו כמידת הבנתו וראייתו. כל אדם, כל אחד מאיתנו רואה מה שאנחנו מסוגלים לראות,
מבין מה שאנחנו מסוגלים להבין, ורוצים, כל אחד מאיתנו רוצה, שגם דרכי השמיים יהיו מובנים לנו, כמו שאנחנו מובנים לעצמנו, פחות או יותר. זה הרצון. ומכיוון שזה לא מסתדר, כי אנחנו לא מצליחים להבין דרכי שמיים, אז מה הבן אדם עושה? במקום להגיד, אוקיי, אני צריך לעבוד על האמונה שלי, אומר, הוא אינו תולה זאת בחיסרון וקוצר ידיעתו והשגתו, הוא לא תולה את זה בעצמו, אני כאן הבעיה, אלא מנהיג את כל חייו לפי הבנתו, מה שאני מרגישה ומה שאני חושבת, זה החוק. ואנחנו רואים את זה היום, מי שפותח טלוויזיה, מי שמסתכל ביוטיוב, מי שרואה מה קורה, היום הרי כל אחד נהיה, יש לו ערוץ, וכולם מראיינים את כולם. איזי. כן. אז אנחנו רואים שאנשים מחליטים דברים וקובעים חוקים רק בגלל שזה מרגיש להם נכון. אז כל אחד עושה לפי איך שמרגיש לו. עכשיו, אני לא יודע אם זה פה אצלנו בניו יורק או במקום אחר, יש עניין שזה הולך להיות נגד החוק אם אני משתמשת בפרונאון לא נכון כשאני פונה לאיזה הישי. הישי? הוי. להוא אחד. אם אני פונה אליו בפרונה הוא לא נכון, אם אני אומרת לו סר או מאם, אז זה יכול להיות בר הנישה. יש איזה חוק שזה יכול להיות בר הנישה, כי זה פוגע בזה. אז איך פונים? ואיפה את יודעת מה הוא יהיו? פתרו מורה. כן, פתרו מורה. יש כאלה שלא יודעים בדיוק אם זה גנור הנישה. יש המורה. נכון. אמרה מישהי באחד הרעיונות, אמרה, צריך לשאול, excuse me, how do you want me, איך אתה רוצה, איך לפנות? זה בוודאות שזה או זה או זה, אבל שאם את לא יודעת, בדיוק, לא משנה. אז תמשיך. זה לא האישו, רגע, שנייה רגע, זה לא האישו. האישו, אני יוצא מהכיתה. אני אמשיך לדבר בשקט, אני אמשיך. זה לא העניין, העניין זה לא כרגע הסיפור הזה. העניין הוא שמה שאני מנסה להראות זה כשאנשים לא רואים ולא מבינים ומסרבים לראות את זה שיש הנהגה לעולם שהיא לא אנחנו, אז נוצרים חוקים שהם קפריזות של אנשים. זה הרי לא הגיוני. מה היה בגרמניה הנאצית? זה חוקים של קפריזות של אנשים. מה היה בספרד בזמן המלך פרדיננד באקוויזיציה הספרדית? זה חוקים שנקבעו על ידי אנשים, על פי קפריזות של אנשים, כי הם מרגישים ככה. כי זה מה שבא להם. נהיה כאוס, זה נהיה אנרכיה, זה לא נורמלי. אז בן אדם שחושב שהוא בן אדם אינטליגנטי, בא ואומר, אני לא מצליח להבין את ההנהגה הזאת, לכן אני מחליט שאין הנהגה, ומחליט בעצמי מה מתרחש כאן, מה נכון, מה לא נכון, מה מותר, מה אסור, וכו' וכו'. והוא אומר, ולכן סופו, רחמן יצלן, רב אמר, כי אינו יודע בכלל מהות דרכי שמיים. אבל בן אדם שהולך בדרך הזאת, בחיים לא יגיע למצב שתהיה לו איזושהי השגה לגבי איך זה עובד, מה קורה שם מלמעלה. אנחנו מוגבלים, וזה שאנחנו מוגבלים, מגביל את היכולת שלנו להבין דברים. קודם כל אנחנו מוגבלים פיזית, אנחנו בתוך גוף. דבר שני, המוח שלנו מוגבל בתוך גולגולת. אז יש גבול למה שהמוח שלנו יכול לתפוס. יש גבול, הגבול הוא החושים שלי. יש, אני לא רואה אינפרה אדום ולא רואה אולטרה סגול, אבל אנחנו יודעים שזה שם. אני לא רואה את זה. אז אם אני לא רואה, זה קיים או לא קיים? זה ישנו או איננו? אנחנו יודעים שזה ישנו, אבל אני לא רואה. אז אם אני אמשיך ללכת רק על פי מה שאני רואה, מה שאני מרגישה, מה שאני שומעת ומה שאני מבינה, אני מפספסת חלק גדול נורא מהעולם. כי יש גם צלילים שאני לא שומעת, אבל הכלבה שלי יכולה. אז אני יודעת שהצלילים האלה קיימים. זאת אומרת שיש כאן הרבה דברים בעולם הזה שאנחנו צריכים להבין שבגלל שאנחנו חומר, אנחנו מוגבלים ביכולת שלנו לתפוס את העולם הזה. יש בעולם, מישהו פעם אמר שאם היינו מסוגלים לראות את כל המיקרוסקופים שיש כאן בתוך המים, בחיים לא היינו שותים. לא היינו שותים. אין מצב שהיינו שותים, היינו את כל החיץ שיש בפנים.
בכלל בחיים, בעולם המודרני עכשיו, בגלל שהכל פתוח וכבר אין גבולות ושום דבר, אז בדיוק זה גם קורה, שאנשים רואים אוקיי, איך הוא עושה, איך היא עושה, איך השיחים, זה מוריד את הפרוש, לפעמים מוריד, הוא מעלה את הכוח של מישהו לעשות, אתם מבינה? נכון. רואים את המים, לשתות אותם, לא לשתות. נכון. נכון, אז אנחנו מדברים עוד הפעם על העניין הזה של ראייה או חוסר ראייה. אז הנה אנחנו עכשיו בראש חודש ועד בית בש בית בש. גם נכון. אז אנחנו, תחשבו, אנחנו בראש חודש ועד, אנחנו כאן בכלל יושבים בכפור הזה, אבל גם אם אתם זוכרות איך זה נראה בארץ עכשיו, עוד שבועיים השקדיה פורחת. בינתיים יש רק שניים שפנה. בסדר, אבל עוד שבועיים השקדיה תפרח, לא יעזור כלום. השקדיה תפרח עוד שבועיים. כתוב בשבט השקדיה, אבל כרגע שמסתכלים על העץ השקד הזה, הוא נראה מת. הוא נראה יבש וחום, אין לו ניצנים, אין לו שום דבר, אין בו כלום. הוא נראה פשוט מת. אז איך, אם לא היינו יודעים, ואנחנו מסתכלים על העץ הזה, והיו אומרים לנו, עוד שבועיים העץ הזה יהיה מלא פרחים. אני אומרים, כאילו, פסיכי, מה, איך דבר, מה דבר כזה יצא פרחים? זה נראה מת. איך ממקל שנראה יבש יצא פרחים? אז אנחנו יודעים אבל שמתחת לפני השטח, מתרחשים דברים בתוך העץ, בתוך האדמה, ובתוך העץ, שמאפשרים את זה שעוד שבועיים הכל יפרח, בבום האביב יפרוץ פתאום, בבת אחת. איך קוראים לזה? קוראים לזה במסכת ראש השנה, באחד בשבט ראש השנה לאילן, כדברי בית שמי. ובית הלל אומרים ב-15 בו, לא משנה. רש"י מפרש, הועיל ויצאו רוב גשמי השנה, ועלה השרף באילונות, ונמצא הפירות חונטין מעטה. זאת אומרת, זה כאילו חנות, זה כאילו מחכה בתוך הענף, רק לשנייה שיקבל את ההוראה, יאללה, קודם נדה, צא. מה זה השרף הזה? מה זה השרף הזה שעולה באילונות? השרף הזה זה כוח פנימי, לא יודעת אם אתם מכירים לפעמים שחורצים בעץ, יוצא כזה כמו דבש כזה. אבל זה בפנים, זה לא רואים את זה. הוא עולה מתוך האדמה דרך השורשים, זה הכוח האנרגטי שמחיה את העץ. עכשיו, שכל הגשמים יורדים, הוא נאסף מתוך האדמה ומתחיל לעלות בתוך הגזע, בעצה, ונכנס לענפים. וזה נותן לנו את כאילו פתאום יש מאין. פתאום נראה. אז גם כשאנחנו לא רואים, זה לא אומר שזה איננו. זה לא אומר שלא מתרחשים תהליכים. בהסתרה של ההסתרה. בהסתרה של ההסתרה, כן. אומרים גם שאם בן אדם רואה משהו, סימן שזה נמצא בתוכו. נכון. הוא רואה משהו לא טוב. אנחנו אומרים בכלל שכל דבר שאנחנו שומעים או רואים, אפילו שמועות שמגיעות אלינו, יש לזה בזה איזשהו שיעור לעצמנו, יש בזה משהו ללמד אותנו לעצמנו. לא סתם זה מגיע. לא סתם הגיע החדשה הזאת דווקא לאוזן שלי היום. לא סתם, אין, שום דבר לא מתאחר סתם, לכל דבר יש עניין. אז אנחנו לומדים היום את הפרשה שלנו, שכל המכות האלה שמגיעות, שזה נראה כאילו החושך של החושך, מכת בכורות, הרבה, הכל הרוס, אין שדות, אין מקנה, אין עצים יותר, אין כלום. מתוך כל זה, מה אומר לנו הקדוש ברוך הוא עכשיו בפרשה? היום אתם יוצאים בחודש האביב. איזה אביב? הכל מת. אין שדות, אין עצים, אין מקנה, אין כלום. אבל זה עכשיו, מזה עולה השרף באילנות. חכו עוד שנייה. עוד שנייה אנחנו יוצאים מפה ותראו איזה אביב. לא רואים, אבל זה שם. תהליכים מתקיימים מתחת לפני השטח. גם ילדים, כמו שאנחנו, מול הקדוש ברוך הוא, לא רואים דברים שהוא רואה, כי הוא מנהל את העניינים, והוא יודע, אנחנו גם יודעים היום מניסיון, אבל הוא יודע שבתוך העץ המת הזה, יש שרף שעולה ותכף יפריח את הכל, גם אנחנו כהורים מול הילדים שלנו, די באותו עמדה. כי יש דברים שממרום הגיל שלנו, וממרום הניסיון שלנו, אנחנו רואים, והילדים לא מסוגלים לראות מהמקום שלהם. הם חושבים שהם יכולים, אבל הם לא מסוגלים לראות את זה, את מה שאנחנו רואים. ומזה אנחנו צריכים גם להבין שילדים והורים לא שווים אחד לשני.
הורים זה הורים, וילדים וילדים. אני לא מדברת על ערך של בן אדם. כבן אדם כולם שווים. כל בן אדם שווה לבן אדם אחר. אין בן אדם אחד ששווה בערכו יותר מבן אדם אחר, וגם את זה אנחנו לומדים בתורה. אנחנו אחר כך נגיע לחומש הפקודים, ונראה איך אנחנו עושים מפקדים במדבר, וכל אחד חצי שקל. אין אחד ששווה יותר. כל אחד נספר לפי חצאי שקלים. זאת אומרת שכבן אדם ברור שכולנו שווים, אבל אנחנו לא שווים, העולם הזה לא שווה, ואנשים לא שווים לאנשים אחרים. יש אנשים גבוהים יותר ויש אנשים גבוהים פחות. יש שמנים יותר ושמנים פחות. יש חכמים יותר וחכמים פחות. יש אחד שמוכשר בזה ויש אחד שמוכשר במשהו אחר. אנחנו לא שווים אחד לשני. ודווקא בגלל שאנחנו לא שווים אחד לשני, יש כזה עושר נהדר של כל מיני גוונים וכל מיני דברים, ואנחנו יכולים להתרם אחד מהשני בגלל שאנחנו לא אותו דבר. אז הרעיון הזה שמחפשים שוויון כל הזמן, והלא פייר הזה, ולמה הוא כן ואני לא, ולמה תמיד אני והיא לא, ותמיד מבקשים ממני ולמה לא ממנו, וכל הזמן ילדים מחפשים שיהיה את השווה בשווה הזה, אין חיה כזאת, אין שווה בשווה, ואי אפשר לחנך לשווה לשווה, ולא נכון לחנך לשווה בשווה, זה איננו הדבר הזה. לא פייר זה לא מילה בעברית. לא בעברית, כן, לא בעברית. כן, זה לא מילה בעברית, אבל הם אומרים את זה בכל מקרה. כן. אז צריך לטפח את הייחודיות של כל ילד, להראות לכל ילד באיפה הוא מיוחד, ובייחוד הדבר הזה הוא יותר ממישהו אחר. אבל באותו אופן, מישהו אחר, בייחודיות שלו, יותר ממנו. ולחיות עם זה בשלום, שאנחנו לא אותו דבר, וזה בסדר. זה נורמלי. שיש מישהו שיודע יותר בכיתה מתמטיקה יותר טוב ממך, ובכיתה שלך מישהו יודע היסטוריה יותר טוב ממך, זה בסדר, לא צריכים להיות פרפקט בהכל. מה הייחודיות של הילד הזה, במה הוא טוב, את זה לעודד, ומהמקום הזה גם להסביר שאין שווה בשווה. אין שוויון, זה לא שווה בשווה. ולמה זה חשוב? כתוב בפרשת כי תצא, שזה לא הפרשה שלנו, כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגנך ולא תשים בביתך כי ייפול הנופל ממנו. יש מצווה שבן אדם בונה בית חדש, הוא צריך לעשות לגג מעקה, חייב לעשות מעקה. למה? כי דווקא גבול הוא זה שבסופו של דבר נותן ביטחון לבן אדם. אם מישהו עומד על גג גבוה, אם מישהו עומד על גג ולגג הזה אין מעקה, אז הבן אדם מפחד לזוז על הגג, כי אולי הוא ייפול, אז הוא מפחד לזוז. ילדים עוד יותר מפחדים לזוז. איך מאפשרים לילד חופש לזוז? שמים לו גבולות, שמים לו מעקה, מגדרים לו את המקום, אומרים שזה מוגדר, אני מגדירה לך את המקום, כמו שהקדוש ברוך הוא מגדיר לנו, מה שאנחנו יכולים לבחור ממנו. אנחנו מגדירים את המקום, ובתוך המקום הזה, מתוך המקום הבטוח, שילד יכול לפרוץ ולעשות כל מה שהוא רוצה, כן? בגלל שיש לו גבולות, הוא יכול לפרוח ולטוס. כי הוא יודע שהוא לא ייפול, הוא יודע שהוא מוגן. אז אחת ההגנות זה גם לדעת איפה אני מתחיל ואיפה אני נגמר. ובן אדם לא יכול לגלות את איפה אני מתחיל ואיפה אני נגמר, אם אין גבול לשום דבר. אם הכל פרוץ והכל מותר, אז איפה אני? אז מה אני? נדבר על זה עוד, בשבוע הבא נדבר על זה עוד פעם. יש הרבה דברים שאנחנו עושים, שזה גדר. נכון. זה גדר. נכון, אז יגים. למשל בשבת, עת. עת, עת זה מוקצה. זה לא שאסור לגעת בעת, מותר לגעת, אסור לכתוב. אבל המוקצה זה הגדר. אל תחזיקי את זה אפילו ביד. למה? כי את יכולה בהסך הדעת לא לשים לב ולכתוב. קצת יותר מוקדם, כדי שחלילה לא יצא לך שוטה. במידה למשל, האיסור זה אישות, כן, יחסי אישות. אבל אסור לך גם לדעת. אנחנו חסרי מעצורים, אנחנו עושים ככה והלך עלינו. אז אנחנו מבינים
קצת אולי יותר, למה חצי מהילדים בבתי ספר היום הם נמצאים על פרוזק ועל ריטלינים ועל כל מיני תרופות חרדה, חרדתיות, כי אין להם גבולות. בלי גבול אין ביטחון. אין ביטחון, גם אין ביטחון. הכל מפחיד. ומשם מגיעות הרבה חרדות. אז הוא אומר, הרב ויינשטיין, שיש לנו חובה להבין את העניין של דרכי השמיים. כי אנחנו אומרים, והלכת בדרכיו, כתוב לנו. אבל איך, את זה אנחנו יכולים ללמוד, הוא אומר, רק דרך התבוננות בתורה, רק דרך למידה של, של ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, דרך מה שאנחנו לומדים מתוך התורה. משם אנחנו יכולים להבין איך הקדוש ברוך הוא מתנהג, ומשם אנחנו מבינים איך אנחנו אמורים להתנהג. זה השיעורים האלה בשבילנו. הוא אומר, הוא אומר, הנהגת הקדוש ברוך הוא, כל הנברא בשמי ולכבודי בראתיו. הוא אומר, כל הבריאה כולה שהקדוש ברוך הוא ברא, זה בשביל להגביר את כבודו של הקדוש ברוך הוא בעולם. בשביל זה נברא כל העולם. כי הוא בעצמו הרי לא צריך את זה. הוא צריך אבל שאחרים יראו את הגדולה שלו. והוא אומר, שעל ידי זה שבני ישראל מכירים את הגבורות של הקדוש ברוך הוא, שזה דרך הסיפור הזה של יציאת מצרים, דרך המכות האלה, דרך כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, דרך זה בני ישראל לומדים כמה גדול הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הוא אומר, כל מטרת עונש מצרים במשך י' ב' חודש, במשך 12 חודשים, היו רק למטרה זו, כדי שיראו ישראל, יראו בעיניים, ויקחו מוסר ויבינו את גדולת הקדוש ברוך הוא. זאת המטרה של המכות. כל המטרה של המכות זה זה. יש ללמד את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, ללמוד מזה את השיעורים שאנחנו צריכים ללמוד, על המידה כנגד מידה, על בדרך שבן אדם הולך מוליכים אותו, על זה שצריכים לפתוח לפני שיפתח. כל זה זה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אבל מטרת העד של הקדוש ברוך הוא הייתה, והגעת לבניך כדי שנספר את זה, שנוכל, ראינו בעיניים כדי לספר, וכדי שישראל יראו, ייקחו מוסר ויבינו את גדולת הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, כל העונש שעשה הקדוש ברוך הוא במצרים, הוא למען תספר באוזני בנך, ותבוא להכיר ולהבין את גדולת השם יתברך. שרק כאשר אנחנו מבינים ומבארים את יציאת מצרים, אפשר להבין את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, ומזה להבין את הדרכים, את דרכי הקדוש ברוך הוא ואת ההנהגה שלו בעולם. זאת אומרת, אנחנו מבינים שכשהקדוש ברוך הוא בעצם מעמיד אותנו בניסיונות, כמו שהוא העמיד את המצרים, זה לא בגלל שהוא רוצה להעניש אותנו. יש כאן איזה עניין של ללמד כאן משהו, להראות כאן איזה משהו, אבל אותנו באופן אישי הוא מעמיד בניסיונות. למה? כי הוא בעצם רוצה להעביר לנו מסר, אני מאמין בך ואני יודע שאת מסוגלת, כי אחרת לא הייתי נותן לך את זה לעשות. וכשאת תראי שאת מסוגלת, אז גם את תלמדי להכיר את עצמך ולהעריך את עצמך. כי עוד הפעם, זה כמו שהתחלנו את השיעור, אי אפשר להגיד אני אוהבת ולא לעשות שום דבר. אני לא יכולה להרגיש שווה עם עצמי אם לא השגתי את זה באיזשהו אופן, על ידי שהתגברתי על משהו, עשיתי משהו שהתגברתי עליו, ואז אני לא יודעת שאני יכולה, שיש לי כוח, כוח התגברות, שאני שווה משהו, שיש לי משהו בתוכי שמסוגל להתגבר על כל מיני דברים. אנחנו יודעים את זה, מאיפה אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא נותן ניסיון וגם נותן לנו את הכוח להתגבר עליו. בתפילת שחרית אנחנו מתפללים, בתפילת ברוך שאמר, אנחנו מתפללים, ברוך גוזר ומקיים. אז יש סיפור על האדמור ממסקולן, הרב אליעזר פורטוגל, מרומניה, שהלשינו עליו שהוא עוזר לנערים להתחמק מהצבא, וזרקו אותו בכלא. זה נמצא כאן בספר הזה, אם מישהו רוצה אחר כך לקרוא. ולא היה לו שם הרבה מה לעשות בכלא, אז הוא חזר ושינן את התפילות, את כמה תפילות, את הסידור, over and over. היה לו זמן, כי לא היה לו דברים אחרים לעשות, להתעכב על מילים. והיה לו פתאום מאוד מוזר בברכת ברוך שאמר, הוא אומר, איך זה מתאים בתוך התפילה פתאום ברוך גוזר ומקיים. כל התפילה זה על דברים חיוביים.
ברוך אומר ועושה, ברוך עושה בראשית, ברוך מרחם על הארץ, ברוך מרחם על הבריות, ברוך משלם שכר טוב ליריו. מה זה פתאום גזרות? מה זה ברוך גוזר ומקיים? איך גזרות זה טוב? אנחנו מדברים כאן דברים טובים, לא? וזה יטריד אותו נורא, הסיפור הזה. היה לו המון זמן, זה היה לו המון זמן לחשוב על זה, עד שבסופו של דבר הוא אמר, אני לא מבין איך אפשר להודות לקדוש ברוך הוא על זה שהוא גוזר גזרות וגם מקיים את הגזרות האלה. למה להודות על זה? ואז יום אחד נפל לו הסימון והוא אמין. מקיים זה לא רק מעניין של מקיים הבטחה, אלא זה גם מלשון לקום. משורש לקום, מלשון קוממיות, להקים, להעמיד מישהו על הרגליים. אז מה זה ברוך גוזר ומקיים? זה אני גוזר, כי גזרות ישנם, זה חלק מההנהגה של העולם, שיהיו גזרות, כן? שיהיו דברים. אבל אני גם מקים, אני גם נותן את הכוח לעמוד על הרגליים. לא סתם קוממיות כתוב. מה זה לעמוד קוממיות? זה שתי קומות. ממש כוח לעמוד זקוף ישר ו... אני לא יודעת כמה זמן אנחנו כבר מדברים. כבר עשר, נראה לי, אתם עייפות או שיש לכם כוח להמשיך? יש כוח להמשיך, אוקיי. אני יש לי, אני יש לי. כתוב במסכת בבא בתרא, בתלמוד הבבלי, כתוב על הפסוק, אני השם אלוקיכם אשר רוצאת אתכם מארץ מצרים, מיות להם עבדים ואשבור מוטות עולכם והולך אתכם קוממיות. מה זאת אומרת? זקופים, חזקים, גבוהים, עם המון כוח. אז גוזר ומקיים, זה גוזר כי זו ההנהגה של העולם, מקיים, אני עוזר לכם גם לקום. עוזר לכם לגלות הכוחות שבתוככם כדי שתוכלו להתגבר. או כמו שאנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא נותן את הניסיונות, אבל נותן גם את הכוח לעמוד בהם. זה מה שהוא נותן לנו. הוא סומך עלינו. הוא מאמין בכוחות שגלומים בנו. והוא רוצה שאנחנו נוציא את הכוחות שלנו מהכוח אל הפועל. אוקיי? לא על ידי זה שהוא יעשה את הדברים עבורנו, על ידי זה שהוא ילמד אותנו בדרך הזו איך לעשות עבור עצמנו. וזה שיעור שצריך להעביר מאוד טוב לילדים שלנו. מאוד מאוד טוב לילדים שלנו. הרי ילד כשהוא נולד, כל מה שהוא נולד זה גוש דחפים ורצונות ותאוות. ככה אנחנו מגיעים לעולם. המטרה שלנו לעזור לילדים להגיע למצב שהם יוכלו להיות אנשים מתפקדים בחברה. זאת אומרת, אנשים שיודעים להתאפק, אנשים שיודעים לדחות סיפוק, אנשים שיודעים לוותר לאנשים אחרים, אנשים שמסוגלים להתאמץ כדי להשיג משהו, זה דורש אימון, זה דורש אימון שמתחיל בגיל מאוד צעיר. צריכים מגיל מאוד צעיר לעשות את זה. גם תינוק כמו בני אדם, או נגיד הפוך, יש שלב שתינוקות עוברים שנורא דומה לשלב גם שאנחנו עוברים כמבוגרים, שנקרא אומנופוטנציה. מה זה אומר? זה שלב שבו התינוק חושב שהוא אלוהים. הוא חושב שהוא כל יכול. זה מרבית. כוחי ועוצם ידי. זה שלב מאוד מוקדם של התינוק, שתינוק כולו דחפים, ומשהו לא נוח לו. הוא רעב, הוא רטוב, whatever, מגרד לו, כואב לו. אז מה הוא עושה? הוא בוכה. ואז הוא בוכה, ופתאום זה נעלם. ופתאום, לא, אבל פתאום זה נעלם. מה שהציק לו נעלם. אז יש איזה שלב שהוא חושב התינוק, שהוא בבכי שלו מביא את זה, שהוא יוצר את זה. הוא לא יודע שהוא נפרד. הוא לא יודע שיש אני ויש אנשים שמטפלים בי. אין לו את ההשגה הזאת. זה הכל מושמש אחד גדול. אז בהבנה, בתפיסה הפרימיטיבית המוגבלת של התינוק, הוא יוצר את הסיטואציה. לא נוח לו, אני בוכה, והנה זה... מגיע משהו שמזיז לי את זה. אז אני עשיתי את זה. נכון? אז אני עשיתי את זה. וכמה אנשים מבוגרים אנחנו מכירים כאלה? אוקיי. אז יש לפעמים שאנשים תקועים בשלב האומנופוטנטי. אוקיי. הוויניקוט, שהיה פסיכולנטיקאי אנגלי במאה הקודמת, הוא טבע מושג שמלווה אותו עד היום, שנקרא אמא טובה דיה. לפני זה היה לנו... או שיש אמא טובה או שיש אמא לא טובה.
הוא טבע מושג אמא טובה דייה, אמא טובה מספיק. אין אמא לא טובה, יש אמא טובה מספיק. אמא טובה מספיק זה אמא שהיא לא מושלמת, שגם טועה לפעמים. אבל כל אדם טועה. כן, אבל זאת אמא טובה דייה. הוא אומר, איך אפשר להיות, הדרך שבה הורה צריך להיות הכי טוב לילד שלו, זה הורה שמסוגל להעמיד את הילד שלו בתסכולים שהוא מסוגל לעמוד בהם. אוקיי? לדוגמה. לא, מה זאת אומרת? אם מעמידים את הילד, אם מביאים את הילד למצב שהוא מתוסכל והוא לא יכול להתגבר על זה, אז הוא מתייאש. הוא אומר, אני לא יכול, אני לא מסוגל, הוא מתייאש. אבל אם מאתגרים אותו בדברים שהוא כן יכול, שזה מספיק אתגר, אבל שהוא יכול, אז הוא לומד שיש לו כוח והוא מנסה עוד. כי זה מעודד אותו מתוך עצמו. אז בעצם האופן שבו אנחנו עוזרים לילד לגדול בתוך גבול, בצורה בריאה, זה לא בזה שנותנים לו ועושים לו את הכל, אלא בזה שמאפשרים לו ללמוד בכוחות עצמו, בצורה כזו שהוא לא יהיה מתוסכל במידה שתייאש אותו, אלא שזה יאתגר אותו שהוא יוכל להגיע. כן. שאחד, שפעם פניתי לפסיכולוגית ודיברנו על החולים, אני מסבירה שמוצאים לנכון שהרבה ילדים שיש להם קשיים ולא מטפלים בזה, כשהם מתבגרים הם הופכים להיות אלה שיש להם נטיות לסמים, כי קשה להם לעבור את השלב שהם כל הזמן מתוסכלים. הם צריכים לפתור את התסכול באיזשהו אופן, ואין להם דרך להתגבר עליו בכוחות עצמו, כי לא ימנו אותם אף פעם בזה. נכון, מזה שנגיד המערכת שהם תמכו בה או הלכו לבית הספר בה. לא, לא, זה מתחיל מהבית. כן, לא, אבל גם היא לא נותנת מענה להתגבר על הקשיים האלה. הם כל הזמן, יש להם כל הזמן, הם מרגישים שהם כל הזמן נכשלים ונכשלים ונכשלים במערכת. כן. כי המערכת, כמו שאת אמרת לפני כן, צריך להדגיש לכל אחד את הנקודות הטובות, בדיוק. את הדברים הטובים. והמערכת מחזקת רק את הדברים, רק את היכולות הלימודיות. אבל כש... וילד שאין אותה, את היכולות האלה. עוד הפעם, אז בגלל זה אנחנו צריכים, בסדר, אנחנו צריכים אבל עם הילד הזה לעבוד ולהביא אותו למצב שאם אין לו את היכולת להיות שפיץ, שלא יהיה שפיץ, שיהיה טוב, שיהיה לו בסדר עם זה שהוא לא. לא כולם פרופסורים. אבל בתי ספר מורידים אותו, אוקיי. אז הבנו את העניין של מכות מצרים, נכון? הבנו למה צריך היה את מכות מצרים, אנחנו יודעים למה היה צריך. אבל למה בבית הולכים מכות? ולמה הילדים מרביצים אחד לשני? ולמה אוי ובוי ילדים שמרימים יד על ההורים שלהם? גם זה יש לנו. אז בוא נעבור כמה דברים. קודם כל, בגיל צעיר אין להם מספיק מילים בשביל לבטא את עצמם. ילד לא מסוגל להתבטא, אין לו מילים, הוא נהיה מתוסכל, הוא לא מצליח להביע את עצמו, הוא נהיה מתוסכל, אז הוא עושה מה שילד עושה, הוא מרים ידיים, הוא נושך, הוא מרביץ, הוא נותן בוכתה על הראש. כן, אם הוא עושה לך את הפרצוף הזה, אני לא בטוחה שזה המצב. לא, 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 אבל יש לו בעיה. יש לו בעיה בדיבור. יש לו בעיה בדיבור, וזה ממש מתסכל אותו. אוקיי, אז... אבל יחד עם זה, הוא יודע גם... שחק אותו. כן, הוא מתנגל לך. כן, הוא יודע מה הוא רוצה להגיד לה. אבל הפה שלו לא, הוא חכם, הוא ממש ילד חכם. אז זה דבר ראשון, וזה בגיל צעיר, אנחנו מדברים על ילדים בגיל צעיר שעדיין אין להם יכולת ורבלית, או ילדים שבאים... אז זה בסדר להגיד לו time out, right? תכף אנחנו נגיע למה לעשות, אוקיי? אני קודם רוצה להגדיר למה הם מרביצים. איפה הייתי? שאין אותה שפה לדבר, ויש ילדים שגדלים בבתים שיש בהם יותר משפה אחת, אז הדיבור מתאחר להם, אז התסכול גם מתאחר מבחינת גיל. זאת אומרת, אם נגיד היינו מצפים שבגיל, לא יודעת מה, שנתיים וחצי, שלוש, ילד כבר יוכל להביע את עצמו מספיק טוב שהוא לא צריך להרים ידיים, אז ילדים שגדלים בבת שיש בו יותר משפה אחת, זה יכול להיות יותר זמן וזה עדיין לא חריג. זאת אומרת, לפני שבאים ואומרים, הילד יש לו בעיה התנהגות, כן? אבל עדיין זה תסכולי, כאילו... לא, בסדר, אבל זה לא בעיה התנהגותית, הוא פשוט תקוע בשלב ההוא יותר זמן. אוקיי.
דבר שני, אנחנו צריכים להבין שאנחנו חיות. מה אני יכולה לעשות? אנחנו חיות. אנחנו בעלי חיים, אנחנו חיה. בהמה, כן? מה לעשות? אז בתור שכאלה, יש לנו חלק במוח שהוא חלק חייתי, והוא מגיב הרבה יותר מהר מהפרונטלוב שלנו. הפרונטלוב שלנו, דרך אגב, מתפתח רק בגיל, מתחיל להתפתח, ורק בגיל ההתבגרות יותר, שבן אדם יכול להתחיל, אפשר להתחיל לצפות ממנו, לשלוט בעצמו יותר, לדחות סיפוק יותר וכו' וכו'. זה לא אומר שאי אפשר לעשות את זה עם ילדים קטנים, אבל המוח של הבוגר הזה שאנחנו, בתקווה, משתמשים בו יותר, מתפתח, מתחיל להתפתח עם ההורמונים של גיל ההתבגרות. אז קודם כל צריך גם להבין את זה, שילדים, שמכיוון שיש להם פחות שליטה בפרונטל, בעונה הקדמית שלהם, יגיבו יותר מהר עם הידיים מאשר... קל. זה לא עניין של קל, זה קשה יותר, לא. זה טבעי יותר להגיב עם הידיים מבחינתם. זאת אומרת, ללמוד לשלוט בזה, זה צריך הרבה יותר אימון. טבעי יותר זה. דבר שלישי, ילדים רואים ומחכים מה שהם רואים. אם רואים בבית מדברים עם הידיים, זה בבית מדברים עם הידיים, זה לא יעזור שום דבר. אם זה מה שילדים, זה מה שהם רואים, זה מה שהם עושים. אז צריכים, אם ילדים מרים עם ידיים, בוא נסתכל האם גם, אולי אנחנו לא שמים לב וגם עושים את זה. דבר רביעי אצל ילדים. לא בגיל הזה. לא תמיד, לא תמיד. יש ילדים שהולכים להם ידיים במדיני לבוש, קיצוני, זה לא תמיד. אחי, בגן יכול להיות, במסגרת של גן, שילדים נמצאים הרבה שעות, אם יש שם איזה ילד, אם יש שם הילד שהוא אלים יותר, ובגלל שהוא אלים יותר, הוא מקבל יותר, הוא עושה יותר, אז הם רואים, ואומרים, אוקיי, אולי כדאי להתנהג ככה, אולי זו התנהגות שווה. קבל צומי הזה. כן, מישהו קבל צומי. הדבר הרביעי זה עניין עוד הפעם של האינטראקציה חברתית וכישורים חברתיים בגילאים הצעירים, זה עדיין משהו שנמצא בהתפתחות. ילדים עדיין לא שולטים בכישורים החברתיים שלהם, הם לא תמיד מבינים את הקיוז, הם לא תמיד קוראים נכון את המצב, ולפעמים יכולים להגיב לא מתאים לסיטואציה, והתגובה יכולה גם להיות אלימה, היא יכולה גם להיות פתאום עם הידיים. פתאום לתת צ'פחה, כשלא צריך לתת צ'פחה. אבל מה אם ילדים גדולים יותר, נביא 9, 10? עוד הפעם, אז אנחנו מדברים על כאלה, עדיין הכישורים החברתיים לא מפותחים, הפרונטלוב עוד לא מפותח, הם אולי גם רואים, נמצאים בסביבה אלימה, אז הם מגיבים לסביבה, אני לא יודע, צריכים לבדוק את זה. גם צריכים להבין, עוד הפעם, שאתם רואים גורים של כלבים, משחקים, הם נושכים וסורטים ורודפים אחד אחרי, זה די מכות. זאת אומרת, בתוך המשחק יש גם מגע, זה לא שלא נוגעים, לא מרימים, לא... תלוי לאן זה הולך. אני חושבת שהגבול צריך להיות האם זה נעשה בכעס, האם זה ביטוי של כעס, האם אני לא מסוגל לבטא את עצמי ולכן אני מרים יד בגלל שאני כועס. זה לפי דעתי הגבול צריך להיות, כי בתוך משחק שמתגוששים ומשחקים ומדגדגים ודאי ומספיק ותעזור ותיקח לי ודוחפים, כאילו יש איזשהו גבול ששומעים שזה עבר למקום אחר כבר, ושמה צריך לעצור את זה. אז תכף אנחנו נגיע למה עושים. והדבר החמישי, שגם די קשור להכל, זה עוד הפעם, בגלל הגיל יש חוסר יכולת לשלוט בכלל, כן? ילדים פחות, עד גיל יותר מבוגר, פחות, יש להם פחות קואורדינציה, יש להם פחות יכולת לשלוט בעצמם, באיברים שלהם, בגוף שלהם, לא תמיד אנחנו, יש גם ילדים שיש להם רגישות חושית, שהיא ההפך אלה עם הגרביים והאתיקטים, זה שהם לא מרגישים מספיק, שהם צריכים מגע חזק יותר. אז מכיוון שיש להם חוסר, למשל, אומרים ילד מנטף כלב, בום, בום, כי הם לא, עוד שנייה הורג מחוץ אותו, כי באמת הלך על הכלב, אז אין להם את היכולת לשלוט, לבסט
את התנועות שלהם ואת הכוח שלהם, וגם זה במשחק עם ילדים אחרים לפעמים יכול לצאת כאילו הוא הרביץ לי, שהוא בעצם לא הרביץ, הוא פשוט צריך. יש לך ילדה שהיא נוגעת הרבה, צריכה הרבה מגע. כן, זה מה, זה קשור לרגישות חושית. כאילו, אם היא קצת מעזיזה את זה ונגע במישהו, אז כאילו... כן, אז לא... לא בקטע של להרביץ. אז זהו, אז לא צריכים, לא צריכים מכל דבר לי. לא ישר להגיד, הילד מרביץ, לשים לו תווית, אלים, ולשים אותו בכיתה טיפולית. כאילו, להרגיע. אבל זה נורמלי שעד גיל שלוש, בדרך כלל אחרי גיל שלוש, לא, למשל, ילד לא מושך. תלוי, תלוי, תלוי. אם הוא מדבר. אם הוא מדבר. יש ילדים עד גיל שלוש לא מדברים. ופתאום מתחילים לדבר. אז בוא נלך לצד הפרקטי עכשיו של מה עושים. מה עושים? מה עושים? אוקיי. כשמדובר במריבות בתוך הבית של אחים, מאוד חשוב לא לקחת צד. מאוד מאוד חשוב לא לקחת צעד, גם אם הם שונאים את זה, כי אנחנו עוד הפעם ראה ערך שווה בשווה, שווה בשווה, וזה לא פייר. אוקיי, הוא יותר ותמיד הוא ותמיד אני, תמיד עם הטלפון. אוקיי, אלא אם כן זה מצב ברור של מסכן, הוא ישב בשקט והוא בא והוריד עליו פטיש 10 קילו, אז ברור שלוקחים צד. אבל אם את במטבח והם בחדר ואין לך מושג מה קורה, כל משמעת זה צרכות, ואת מגיעה וכבר אנחנו לא יודעים מי התחיל, מה התחיל, זה אומר זה, אין, לא לקחת צד, פשוט לא לקחת צד. אבל אם הגדול מרביץ לקטן, שנייה רגע, שנייה רגע, זה לא משנה, שנייה, לא לקחת צד, לשים את כולם, מה שאני קוראת לו, אני שמה בחדר אחד, תזברו את הראש. אוקיי, זה יכול גם להיות מסוכן בחדר אחד בכזה מצב. הרעיון הוא לשים את כולם בסירה אחת, אתם כולכם הגעתם למצב הזה, ולכן כולכם תישאו בעונש. אין אחד שיענש יותר מכולם בעניין הזה. זה כולם בסירה. לכולם אין טלפונים. דבר נוסף, אמרתי, אם זה אלימות שהיא מסוכנת, בהחלט לעצור את זה. ובהחלט לתת, להעניש אם צריך להעניש, ולעצור את זה, כי זה לא מתאים. לא מתאים. אני דרך אגב, זה אחד המשפטים שאני הכי אוהבת, הייתי להגיד לה, היום זה כבר לא עובד עליהם יותר. אבל שהם היו קטנים, זה היה עובד נהדר, הייתי מסתכלת והייתי אומרת לו, מה זה לא מתאים לך? מה באמת, אמא? לא מתאים לך. זה נורא עובד עליהם, לא מתאים לך, כאילו, בחיית, כאילו, אתה כזה וזה, לא מתאים לך. אז זה היה עובד עליי מאוד טוב, היום כבר... אז... כן, אבל היום הם לא הולכים עקוב. מתגוששים מדי פעם. מתגוששים, זה משהו אחר. לא מעקות. דבר נוסף, אי אפשר לדרוש מילדים לא להרביץ אם אנחנו מרביצים. לא מדברת אחד לשני, אלא לילדים. אם את נותנת פליק, אז מותר לו גם. תיאורטית, אסור לו, אבל תיאורטית, כאילו, מה זאת אומרת? למה את אומרת לא להרביץ ואת מרביצה? אסור לתת שניים על הטוסטים? לא. רק אחד! שתיים לא! מה זה עוזר? אני אף פעם לא יורד. מה זה עוזר, אבל אסתר? ברצינות. כן, קצת, לפעמים. לפעמים שם. לפעמים, כולה צריך איזה. מתחננים. אני באה. דורש סתירה, מה שנקרא. דורש סתירה. זה פרצוף דורש סתירה, אוקיי. וואי, את צודקת, לא לברכה, היא אומרת זה. מי? אחי, נתראה לנו דורשי. פרצוף דורש סבירה. אבל היא ארת אותה? אבל לסתור, אני רוצה לסייג, אני רוצה לסייג, אם אין ברירה, הילד רץ לכביש וצריכים לעצור אותו רגע, וצריכים להבהיר לו שהוא לא יעשה את זה עוד הפעם, תני לו פליק, אבל לא בכעס. אל תוציא על ה... זה הגבול שלי. אם את צריך להרים יד ואת רוצה, חייבת, כי הוא דורש. אני עושה את זה מבהלה. אבל לא, לא בכעס. לא בכעס. רגע, אבל הפליק הזה יעזור לילד בהלה. אם זה עוזר. אם זה בא מבהלה. הם דורשים, הם רוצים. תקשיב, היום... ואז אני זוכרתי, בוא רגע, תעמוד שנייה, רגע, חכה, אני חייבת לתת לך פליק, בום. כאילו, תסתבין. אבל לא מעצבים, כאילו, אני לא מצליחה לשלוט בעצמי ואני מרימה ידיים. זה... זה עד פה. עד פה. אוקיי. אז כן מותר שתיים.
אבל אחד בכל לחי, לא באותה לחי. הדבר שהכי עובד, במיוחד עם ילדים קטנים, חלי, זה לך להדגים עלייך? בבקשה, קחי, הנה, סקי. אחד או שתיים, אחד או שתיים. אנחנו לא מדברים עם הידיים. אה, כן. אנחנו לא. אנחנו לא מדברים. עין, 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 לא, תגידי. אני עושה את זה, עושה לנו את זה. אז זה הכל. אבל זה הכל. ההרתעה. זה הכל. רגע, אבל אסור. אנחנו לא מדברים עם הידיים. הוא מבין משהו. אבל גם לא מהרבה זמן. כשהוא נתן לך את הדחיפה הזאת, היית צריכה לאחוז לו את היד. ולהגיד לו, נשמה, אנחנו לא מדברים עם הידיים. נכון. אבל זה נורא, זה לא רק המילים. אבל אם הוא חזר במשך היום 3-4 פעמים. אז 3-4 פעמים. לא לשים לו טיים-אאוט. זה עוזר? כן. איך זה עוזר? הוא יושב, והוא לא בוכה. הוא מבין שהוא... אז אני רוצה... לא בסדר. אז בואו נעשה דבר כזה, שנייה רגע, סליחה. בואו נעשה דבר כזה. בפעם הבאה שזה יקרה, בפעם הראשונה את תופסת את היד ואת אומרת לו, אנחנו לא מדברים עם הידיים. ובפעם השנייה את אומרת לו, עוד הפעם, אנחנו לא אומרים מהידיים, אבל אם אתה לא תצליח, אז אנחנו נהיה לנו טיים אאוט. אז זה לא יורד עליו כעונש, אלא פשוט זה לא, כי זה לא עובד להחזיק לך את היד. יש לנו חוזה. כי יש לנו חוזה. וגם כשהוא לא משתמש בידיים, תגידי לו, איזה יופי, גם אם הוא אמר, פליז, משהו, תגידי לו, אם הוא יתאפק על זה, נכון. כי אפילו אחותו בת 5.5, אנחנו לא משתמשים עם הידיים, אנחנו לא מדברים עם הידיים. עם הידיים. אתה לא עצר, והוא עשה לזבתא. היי, אבל אני צריך להסנים את זה. אין לי פעולה מיוחדת לילדים שלא מדברים. אבל אני מתכנס. שאת לוקחת הרבה ממנה. כדר לנהם. עם סוכר. וכל יום בבוקר קפית, אבל יש פסוק שלך. שנייה רגע, בוא נמשיך, בוא נגמור ואז נדבר. אחד הדברים הכי חשובים, נשמות, בוא עוד 5 דקות ריכוז ונסיים. אחד הדברים הכי חשובים זה לאמן ילדים בדחיית סיפוק. זה מה שעוזר להם ללמוד לעצור את עצמם ולא להגיב על כל אימפולס שיש להם. עכשיו, לדחיות סיפוק זה לא בשנייה שאתה כועס ורוצה להרים את היד, אלא לאורך כל היום. למשל, עכשיו נגיד הוא רוצה עכשיו מים, בקבוק, צחקי איתי. 2 דקות, אני עושה משהו, אני כבר מתפנה. לתת לילדים לחכות. לתת לילדים לחכות. כמה לחכות? לא יותר מדקה לכל שנה. לכל שנה? לכל שנה. כן. לשנתיים 2 דקות. כן, לא יותר מדקה לכל שנה. כי כבר שוכחים מה הם... לא, זה גם יותר מדי זמן בשבילהם. זה היה ממש 13 דקות. בר מצווה 13 דקות. הרעיון הוא, למשל, תחשבו על זה, שחינוך יהודי זה חינוך לאיפוק יומיומי. נכון. כל היום. כל הזמן צריך להתאפק. כי יש דברים שמותר ויש דברים שאסור, ויש דברים שעכשיו ויש דברים שאחר כך. ואתה רוצה לאכול, רגע שנייה, אתה שם תילת ידיים, תברך. גמרת לאכול, אתה רוצה לשחק, רגע שנייה, ברכת המזון. כל הזמן יש דחיית סיפוקים. אנחנו נדבר על זה פעם אחת. זה עדיין לא נראה לי שזה מונע מהם מתנהג באלימות או להרים ידיים, כאילו. אני לא אומרת שזה מונע, צריכים לבדוק, יש עוד מרכיבים שמשפיעים על אלימות. אני לא יודעת, יכול להיות שיש ילדים למשל שמקנאים באחד האחים, מרגישים שאח אחד מקבל יותר, אז הם מוצאים עליו את העצבים, גם יכול להיות. אני לא יודעת מה קורה בתוך הבית. צריך לבדוק מה קורה בתוך הבית, למה ילד מתנהג באופן שיטתי, במיוחד שזה גדול נגד קטן, למה הם לא חברים טובים? איזה סיבה שלהם לא להיות חברים טובים? בדרך כלל זה בגלל שיש תחרות וקינה. בדרך כלל יש תחרות וקינה. אז צריכים לעבוד על העניין של התחרות והקינה. איך אנחנו מרקחים את זה, איך אנחנו מקטינים את זה, איך מסדרים שהתחרות לא תהיה כל כך תלולה וחדה. איך אנחנו מארגנים את זה? בדרך כלל זה, כשיש ילדים שאחד תפס תפקיד של הילד הטוב ואחד תפקיד של הילד הרע, אנחנו צריכים לעשות היפוך תפקידים. לאפשר לילד הרע להיות קצת טוב, זאת אומרת, לתת לו כל הזמן, להאיר לו באלף על הדברים החיוביים שהוא עושה, כי אנחנו רגילים לראות אותו באורה כל הזמן, והילד הטוב במרכאות, להאיר לו בעין.
זה, אז ככה אנחנו מאזנים טיפה את כפות המאזניים ומפחיתים את עוצמת הקנאה. אז אנחנו דיברנו היום הרבה על, דיברנו על המון דברים היום, אבל בעיקר אני חושבת שהמסר לפחות שאני הוצאת איתו מהשיעור הזה, זה ממש לבקש הרבה על העניין הזה של פוקח עיוורים, שלא להיות, לא נהיה עיוורים, שנראה מה שמונח מלפנינו, שנדע לפרש, לפרשן נכון את המציאות, שנבין טוב, יותר טוב את הדברים שאנחנו צריכים להתמודד איתם, שנראה יותר טוב את עצמנו ואת האחרים, ובכלל עין טובה שתהיה לנו. זה לזכור שמי שישן מפסיד, איך אמרת? סנוז, יולוז. לא לישון שצריך לקום, כי אתם יודעים, אביב מגיע ויוצאים ממצרים, ואביב זה תמיד זה עניין של התחלה חדשה, משהו חדש, משהו חדש מגיע. אז אנחנו נאחל כמובן חודש שבט מבורך, שיהיו בשורות טובות. לפני שאני משמיעה את השיר וסוגרת את ההקלטה, כי יוטיוב עושה לי בעיות, אני אקריא לכם את המילים של השיר, ואז אני אשמיע אותו. בגלל שיש עניין של זכויות יוצרים וכל מיני כאלה. לפעמים הם פתאום מזהים שבתוך השיעור שלי יש איזה אחת, זה שעות להפוך את הקובץ הזה לקובץ של וידאו, ואז להעלות את הקובץ הזה, זה המון זמן, ואז מותיעים לך, אי אפשר להעלות את הקובץ. למה עכשיו אתם אומרים? עד שתגיד, אז אני לא מקליטה יותר שירים. שיעור הסבלנו, צודק. שיעור הסבלנו. אז השיר קוראים משהו חדש מתחיל. משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה, תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר, עומד ומסתכל, אמצע הרחוב ומישהו אוכל, כמה רעשים הופכים כבר למקצב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בין ההמון, את עיניי תראי, או מגע מקרי בי, ניסים קורים, הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי? ערב שוב יורד לעיר העסוקה, חושך מתגנב, מונית שמחכה, חתול רחוב קטן גובע ברעב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. ריח מתוקי מציץ מהחלון, שם במרחקים עולה כבר אור ראשון, קטע של רחוב קורע מתחתיו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. כל הנקודות כבר מתחברות לקו, רגע של שלווה, אני עוד פה לבד, זוג צעיר עובר, מחזיק לו יד ביד, מעבר לפינה, פנים, חיוך רחב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. אז את השיעור, השיר הזה נכתב מילים של אילאיל תמיר, לחן וביצוע דני רובס המדהים. זה משנת 2008.